עצרה היא ליעקב, ולא רק לעם ישראל, אלא לכל העולם. ובימים כאלה לא מחכים, צריך מיד, ואנחנו קמנו ונתעודה. לקבל עלינו, להיות אוהבים את הקדוש ברוך הוא, אוהבים את התורה, אוהבים איש את רעהו, אהבת אמת, להוציא את כל המחיצות, לבטל כל המחלוקות, להרבות אהבת חינם, ומעל הכל, בשמרו בני ישראל את השבת. אין ספק ששמירת השבת תקרב את גאולתנו. הגאולה עומדת אחר כותלנו. הקדוש ברוך הוא מחכה לנו יותר ממה שאנחנו מחכים. ובא לציון גואל, תכף ומיד, מהרה בימינו אמן.